אסופת דעות, סודות האושר. האושר הוא כמו פרפר, כשאתה רודף אחריו הוא בורח ממך, אבל כשאתה יושב בשקט הוא עשוי לנחות על כף ידך. נתנאל הוטורן. אושר מורכב משני דברים, הראשון להיות במקום שאליו אתה שייך, והשני החשוב יותר קשור לחיים היומיומיים, שזה אומר לישון טוב בלילה ולא לנעול נעליים לוחצות. תיאודור פונטיין. בשביל לחיות באושר עד עצם היום הזה, צריך לעשות את זה על בסיס יומי. מרגרט בוננו. להיות מאושר לא אומר שהכל מושלם. זה אומר שהחלטת להסתכל מעבר לחוסר השלמות. וודי אלן. שלושה דברים נדרשים כדי להיות מאושר: טיפשות, אנוכיות ובריאות טובה. אבל אם הטיפשות חסרה, כל המבנה הזה מתמוטט. גוסטב פלובר. חיים מאושרים לא ייתכנו בלא מידה כלשהי של סבל להשוואה. קארל יונג. אם נפסיק לנסות להיות מאושרים כל הזמן, אולי נצליח ליהנות מהחיים. אדית וורטון. האדם העשיר ביותר הוא זה שיודע להפיק הנאה מהדברים שעולים הכי מעט. הנרי דיוויד תורו. מהו אושר? סיגר טוב, ארוחה טובה, סיגר טוב ואישה טובה, או אישה רעה, תלוי בכמה אושר אתה יכול להתעסק בבת אחת. ג'ורג' ברנס. אושר הוא כמו שקיעת השמש בשוודיה, היא שם בשביל כולם, אבל רובנו מביטים למקום אחר ומפסידים אותה. מארק טוויין. יש שגורמים אושר במקום שאליו הם מגיעים, ויש שגורמים אושר במקום שממנו הם מסתלקים. אוסקר ויילד. כאשר דלת אחת של אושר נסגרת, אחרת נפתחת, אבל אנחנו לא מבחינים בה, כי אנחנו מביטים כל הזמן על הדלת הסגורה. הלן קלר. הצלחה אינה מפתח לאושר. האושר הוא המפתח להצלחה. אם אתה אוהב את מה שאתה עושה, תוכל להצליח בזה. אלברט שווייצר. ודאי שישנן עוד הגדרות רבות ופירושים נוספים לאושר. פתגם סיני עתיק אומר, אם אתה רוצה אושר לשעה, לך לישון. אושר ליום, לך לדוד. אושר לחודש, תתחתן. אושר לשנה, תירא שעון. אושר לחיים שלמים, מצא מישהו לעזור לו. האמירה היהודית ביותר מבטאת את פסגת האושר היא לטעמי, ואהבת לרעך כמוך. מסקנתי, בעמותת כמוך יש הרבה חברים מאושרים. בואו לטעום מהאושר של הנתינה במעטפת של עמותת כמוך, האתר כמוך.org. קרדיט למוסף השנתי של דימרקר דצמבר 2007.